טוב, כמו שאתה מציג אותי, שר קופן CEO של אוגורי, עברתי לפני כחצי שנה טינק, אני מניח שאני בין היחידים עם טינק, נכון? ומה שאנחנו עושים באוגורי זה בעצם להקשיב למכונות. ולפי רעש שמכונה עושה, יכולים להגיד אם היא תקינה, לא תקינה, וגם מה סוג הבעיה. אנחנו עושים את זה דרך חיבור של חיישן שמכיל ויברציה ואולטרסאונד לפלאפון שלכם, אייפון או אנדרואיד, ובעצם מפעילים אלגוריתמים של מערכות לומדות על האות האקוסטית. אז אנחנו קצת כמו שז"ם, רק למכונות, או סנפה, מה שקוראים לזה בסרטון. או הדסנס למכונות. עכשיו... יותר קרוב למיקרופון. אוקיי. תודה. מצוין. עכשיו, בטכנולוגיות אפשר להשתמש מה שנקרא across the board. אוקיי, ממפעלים מאוד גדולים שיש להם מכונות יקרות, ועד הבית שלנו. יש להם מכונת כניסה, מדיח, מקרר, המון מערכות מכניות שאף אחד לא מסתכל עליהן. ובסופו של יום, אנחנו תהיינו בתוך כל דבר שיש לו חלקים. אנחנו בונים את ה-Mechanical Diagnostics Platform, או את ה-IoT. אם עוד לא שמעתם את המושג Internet of Things, אחת ההנחות היא שמכונת הכניסה הבאה שלכם תהיה מחוברת לאינטרנט, ויהיה לה מעבד שרץ עליה. אז למה לא לזרוק עוד שני חיישנים פנימה, וגם אפשר לעקוב אחרי המצב המכני שלה. בתור התחלה, אנחנו מתמקדים בשוק המבנים המסחריים, ליתר דיוק מערכות מיזוג של מבנים מסחריים, וזה יכול להיות הכל מבניין משרדים, דרך בית חולים, שופינג סנטר, אפילו מפעל נחשב מבנה מסחריים. ובעזרת המערכת שלנו בניין יכול לחסוך $10 למטר רבוע בשנה, שזה בעצם $80 מיליארד של potential savings בארצות הברית בלבד, ב-commercial market בלבד. אנחנו בעצם חלק ממה שנקרא predictive maintenance, החזקה חזויה, ולא המצאנו את זה. ניתוח ויברציות קיים כבר למעלה מ-20 שנה, אבל הוא תקוע ב-high-end markets, במנועי סילון, טורבינות רוח, מפעלים מאוד יקרים, והיום רק 12% מכלל המבנים המסחריים משתמשים ב-predictive maintenance, וזה אומר ש-88% מהמבנים זורקים $1 מיליארד כל שנה. ואנחנו פה כדי לעזור להם לעבור. עכשיו, למה זה כל כך קשה? המערכות שיש היום הן טאבלטים ענקיים, rugged, military grade, שעולים בין $20,000 ל-$40,000 רק לציוד הזה. ואם אתם רואים את המסך, הוא בעצם מראה את הגרף של הוויברציה, את האות, את הרדיק. ועכשיו צריך מהנדס מכונות שיש לו עשרות שנים של ניסיון וסרטיפיקיישן כדי להבין מה זה אומר לעזאזל. ואנחנו, במקום להראות את הרדיק, נותנים אקשן בדאטה. אנחנו אומרים ליוזר, למשתמש, אתה צריך להחליף את השמן, אתה צריך להחליף את הציר, את המיסר, ובאותו זמן יש לנו גם את הפלטפורמה ניהול שלנו בווב, שבו מנהל הבניין יכול לבוא, לראות את כל המכונות ולקבל מה שנקרא informed decisions. אנחנו קוראים לזה diagnostics as a service. איך זה עובד? אז הטכנאי, שבדרך כלל נראה ככה, לפחות בישראל, הטכנאי מגיעה למכונה, מחברת את החיישן עם מגנט, מחברת את הפלאפון שלה, ומתחילה להקליט. המידע נשלח אלינו לשרתים, איפה אנחנו משווים את זה להיסטוריה של המכונה הספציפית הזאת, ולמכונות דומות, ובמקום מחזירים את הדיאגנוסטיקה והמלצות לטיפול לפלאפון של המשתמש, וזהו, תוך פחות מ5 דקות, הטכנאית יודעת בדיוק מה צריכה לעשות כדי לתקן את המכונה. בתור התחלה אנחנו הולכים לחברות תחזוקה של מבנים. אנחנו לא רוצים לעבור דלת לדלת למכור את זה. הטכנאים גם ככה מבינים בעניינים ומוצאים את התחזוקה. והמודל שלנו הוא כמו software as a service. בעצם משלמים פר מכונה או פר טכנאי. אז ככה נראה טכנאי אמיתי לצערנו. היום אנחנו מבינים חברות התחזוקה הכי גדולות בארצות הברית, Fortune 500 companies, בעזרת המערכת שלנו הם הקליטו למעלה מ-1,500 מכונות ב-300 מבנים. בתור דוגמה, באחד הבניינים, זיהינו תקלה במנוע, זה מה שנקרא cracked rotor bars. וכשזה קורה, זה מתחיל לקרוע את המנוע מבפנים. אז אם אתם ממשיכים להשתמש באותו מנוע 5-6 חודשים, המנוע יהיה total loss.
עכשיו, מנוע חדש עולה $150,000, כשהשיפוץ עלה רק $20,000. ומעבר לזה, הם יכולו לתכנן את זה לחורף, כשלא באמת צריך את הקירור. וזה בעצם העוצמה של Predictive Maintenance. ככל שמזהים יותר מוקדם את התקלה, יותר זול ויותר קל לתקן אותה. אז זה בעצם המוצר הראשון שלנו, שיש לנו היום כבר commercial available. ואנחנו היום עובדים על השלב הבא, שבעצם ה-Continuous Monitoring Platform. לוקחים את אותם חיישנים, שמים אותם על המכונה, מחברים לאינטרנט, ועכשיו מקבלים Continuous Feedback והתראות אם יש תקלה. ובאותו זמן אנחנו עובדים עם היצרנים הכי גדולים על שילוב של המערכת שלנו בתוך המכונות. אז פעם הבאה שתקנו צ'ילר, וזה רק $2 מיליון, אז שווה, זה כבר יבוא עם Augury Inside. קצת על החברה, אז Augury הוקמה לפני כ4 שנים, על ידי גל, שותף שלי ואני. אנחנו המשרדים העיקריים שלנו, או לחילופין, יש לנו בישראל כ22 איש בחיפה, ואנחנו פה בניו יורק 3 אנשים. גייסנו בעיקר מקרנות אמריקאיות, הסיד ראונד שלנו, First Round Capital הובילו, יחד עם נרד היפו, Formation A זיכרונם לברכה, מי שקרא את הידיעות מהשבוע האחרון, הובילו את הסיבוב שלנו לפני כחודשיים, ופריסקל גרופ גם כן משתתפו. קצת עליה אנחנו הולכים, מה זה בעצם Internet of Things. אז כמו שאמרנו, כבר היום אפשר לקנות מכונות כביסה שמריצות אנדרואיד ומתחברות לאינטרנט, אפשר לשלוט בהם מהפלאפון, וחלקם גם מציעות מה שהם קוראים Smart Diagnosis. בסדר, הבעיה שזה לא כל כך חכם. הם משתמשים, זה נכון לכל סוגי המכונות, בדרך כלל משתמשים בחיישנים מאוד מאוד פשוטים, כמו טמפרטורה, אוקיי? אם הטמפרטורה עולה מעל איזשהו סף, תדליק את הנוריים. אבל ברגע שעוברים לאות אקוסטי, זה יותר דומה לזיהוי דיבור. אני יכול לצעוק משהו ואני יכול לחוש את אותו דבר, העוצמה לא באמת משנה, התוכן זה מה שמשנה. ושם כבר צריך רמה יותר גבוהה של אלגוריתמים. אז בעצם היצרן יודע כבר איך להתחבר לאינטרנט, הוא יודע כבר איך להריץ מעבדים בתוך המכונות שלו. אנחנו עוזרים לו להגדיר איזה חיישנים צריך, איפה לשים אותם, איך להעביר את המידע לקלאוד, בצורה שאפשר להריץ עד המידע הזה, האלגוריתמים של דאטה וכו', את השירות של הדיאגנוסטיקה כמובן, וגם את הרימוט מנג'מנט. נרוץ על זה בקצרה. בעצם יש 4 שלבים בחיי המוצר, שלב הריסרצ' להגדיר את החיישנים ולחבר את זה לאינטרנט. בקו הייצור אפשר להריץ בדיקות כדי למנוע תקלות שקורות בתקופה של האחריות. כשהמערכת in the wild, מה שנקרא, אז אנחנו יודעים לנטר, לאסוף את כל הסטטיסטיקות, ואז בזמן, אחרי מספיק זמן, אנחנו נדע להגיד ליצרן, תשמע, פה במדבר, התקלה הזאת יותר נפוצה. לעומת on the coastline, ליד החוף המזרחי, זה יותר נפוץ. ואז יכול לשלב את זה בדיזיין של המוצר הבא ולשפר את המערכת. בגדול, בגלל שכל המידע עובר דרך השרתים שלנו, אנחנו בונים את מילון התקלות הכי גדול בעולם, במכונות, ובסופו של דבר אנחנו חברת דאטה, אוקיי? חברת אלגוריתמים, בבוא היום, ה-core value של החברה יהיה אותם סטטיסטיקות של תקלות, שמשרתים גם את היצרנים, גם את החברות ביטוח וגם את הבעלים. זהו, תודה רבה. יש גם זמן ל3 שאלות. אז משהו מאוד מעניין שקרה עם הערב היום, זה שיש לנו 4 סטארט-אפים שלמעשה עושים חומרה. זה לא כל כך אופייני בשוק הזה שאנחנו כולנו שומעים פייסבוק, אינסטגרם, אינסטוש, סנאפצ'אט. אז דבר ראשון זה מאוד מאוד משמח, ואני גם בא מהתחום. ואיך, אתה יכול לספר ממש בשתי מילים איך הייתה התייחסות, אחד, באמת לבוא למשקיעים ואוקיי, אני רוצה כסף בשביל משהו שהוא חומרה, שיש לו סייקל יותר ארוך לייצור, יש בו יותר סיכונים, או לפחות כך זה נראה. כן, אז זה לא רק חומרה, אנחנו הארדוור סטארט-אפ שמוכר לאנטרפרייז בשוק של תחזוקה. בסדר, זה כמעט unfundable.
גם כי חומרה זה שנה פלוס פיתוח, אנטרפרייז זה שנה פלוס סייל סייקל, ותחזוקה לאף אחד לא אכפת. אנחנו החלטנו בשלב מאוד מוקדם שלפני שאנחנו מביאים משקיעים חיצוניים, אנחנו רוצים להוכיח שהטכנולוגיה עובדת ושיש שוק. ורצנו שנתיים completely self-funded, בעצם bootstrapping של החברה, ורק כשהגענו לחוזה בטא עם Fortune 100 company, רק אז גייסנו כסף. והתשובה העיקרית לשאלה שלך, את הגייס בישראל. תודה. עוד שאלות? עכשיו. התייחסות לניטור מנועים ברכבים פרטיים? כן, כמו שאמרנו, המטרה שלנו להיות בתוך כל דבר. ספציפית שוק הרכב שהוא שוק מאוד מעניין, הוא שוק גם שמאוד קשה להיכנס אליו. בטח לסטארט-אפ, הסייקלים שם זה 5-6 שנים לטכנולוגיה, אם היא מתעסקת בצד המכני של בלמים וסייפטי, אז אפילו יותר ארוך. והרכב זה מעניין מהרבה סיבות, כי מעבר למנוע יש כל כך הרבה חלקים נעים שם. יש לך את הדיפרנציאל והציריות והמניפה של הרדיאטור והמשאבות ואין סוף חלקים נעים שהיום אף אחד לא מסתכל עליהם. רק על המנוע מסתכלים, לא על כל השאר. אז זה שוק מאוד מעניין. אוקיי, שאלה אחרונה? כמה זמן לוקח לעשות את הניתוח של הבייסליין של מכונה חדשה? אז שאלה מצוינת. דוגמה שאני תמיד נותן זה שלפעמים כשאתה נוהג ברכב שלך, אתה שומע שהרצועה שורקת, נכון? עכשיו, זה לא משנה אם זה מרצדס או טויוטה, רצועה תמיד נשמעת כמו רצועה. אז תקלות שונות, יש להן מה שנקרא unique fingerprint, שאנחנו יודעים איך לזהות. ולצורך העניין, משאבה זה משאבה, נכון להיום. ככה גם ה-traditional regression analysis מסתכלים על זה. יכול להיות שכשיהיה לנו עשרות אלפי הקלטות, נדע להגיד, נכון שמשאבה זה משאבה, אבל היצרן הספציפי הזה טיפה שונה. אבל כרגע אנחנו כמו as good as מה שעושים, ומשאבה זה משאבה. אוקיי, תודה רבה.